ערב טוב, ערב ערב טוב מיכל, טוב, ערב טוב אהלן. לאורח שלנו גלעד שמרון. ערב מצוין. יהיה לנו היום ממש פתיחת סודות, תכף נגלה למה. גלעד שמרון הוא עוסק באורתופדיה רגשית, ואנחנו נשאל אותך, אורתופדיה אני יודעת, רגשי אני יודעת, ואיך זה הולך ביחד אורתופדיה רגשית? זה חייב ללכת יחד, זה לא יכול ללכת לחוד. תסביר. כי מה זה אומר? זה אומר שכל התנועה הגופנית שלנו מושפעת מהכוחות הפנימיים. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לרפא משהו באמת מהשורש שלו, ולא רק מהתוצאה של, אנחנו חייבים ללמוד ולהבין את הכוחות הפנימיים האלה שפועלים בתוכנו, רק לטובתנו. והכוחות הפנימיים האלה, מה זה אומר? המחשבות, הרגשות? המחשבות והרגשות, או יותר נכון, התרגום של המחשבות והרגשות האלה בגוף שלה. אולי נקודת המוצא יכולה להיות זו שאומרת שהגוף הפיזי הוא בסך הכל מכונה שמשקפת את מצב התודעה. וואו, בלי כותרת. זה משפט חזק מאוד. בלי טוב ורע. זאת אומרת, ברגע שאדם מסוגל להסיר את ההגדרה למה כואב לו, כן, כואב לו, כן, אין לזה עוררין, בין אם זה גב תחתון, רגל או כל מערכת אחרת. ומסוגל שנייה אחת לשים בצד את ההגדרה של טוב ורע ולהסתכל על זה, כמו שמסתכלים על משהו ניטרלי, כמו שהוא, אז מתחיל להיפתח איזשהו ערוץ של אפשור ללמידה. כשאני מפסיק לגנות, כל עוד אני מגנה משהו, אני מרחיק כל אפשרות שלי ללמוד ממנו משהו. אבל אם אני מסתכל על משהו בלי הכותרות, בלי המסך, אז אני יכול להגיד, גם בעזרת מטפל או מטפלת, מיומנים, אז אני יכול להתחיל להסתכל ולראות מה יש כאן עבורי. כי הגוף לא נגדי, הגוף איתי. אז אתה בעצם אומר שכל עוד אנחנו חווים כאב או מחלה כמשהו רע, אוקיי, איזה עונש, עשינו משהו לא טוב ואנחנו מקבלים את זה, אז יש לנו בעצם איזשהו התנגדות, איזשהו קושי, ואנחנו צריכים לשנות את הטרמינולוגיה שבה אנחנו מתייחסים לכאב ומחלה. לחלוטין, וזאת מכיוון שכל הרפואה המודרנית, המערבית, מושתתת על טיפול בסימפטום. אין לי בעיה, תראה, אני לא נגד כדורים משככי כאבים. לפעמים הכאב כל כך גדול שאין שום סיכוי לקבל את תשומת ליבו של האדם כי הוא כל כולו בתוך הכאב. ולכן, אני לפעמים אומר, אוקיי, קח כדור, יעזור לך ל3-4 שעות, בסדר. אבל תהיה מספיק כנה ואמיץ כדי לשבת עם עצמך כשאתה מרגיש קצת יותר טוב ולראות מה יש כאן עבורי. לפעמים, או אפילו הייתי אומר בדרך כלל, מה שכאב מעורר בתוכנו, אחת השאלות הבסיסיות שאני יושב עם מטופלים זה, בוא תגיד לי איזה רגש זה מעורר בך. תסכול? הגיוני. מכעיס אותך שכואב לך? נו מה, בוודאי. זה פוגש אותך גם לפעמים במקומות של עצבות. מה אתה עושה עם כל זה? מתפתל בתוכך עכשיו נחש של תסכול, כעס על הסיטואציה, כן, עכשיו אני מוגבל עצב, מה אתה עושה עם זה? האם אתה כותב את זה? האם אתה משתף מישהו בזה? האם אתה יורד על המזרון ופשוט פורק את האנרגיה הזאת? מה אתה עושה עם זה? התשובה לזה לרוב היא? כלום. כלום. מה באמת קורה עם אנשים? או לוקח כדור. מה קורה עם אנשים או גברים? אצלנו התוכנית נשים גברים ומה שביניהם. מה קורה למשל עם גברים שמגיל מאוד צעיר, אסרו עליהם לבכות, לא יפה לבכות, לא בוכים, לא מרים רגשות. אכן כן. רואים שם הרבה יותר כאבים וסימפטומים אצל הגברים? בגלל האיפוק הזה? איפוק, או מה שנקרא בשפתנו הדחקה. הדחקה היא, כמו שהגדיר את זה דוקטור ארתור ז'אנוב, שחיבר את הספר הצעקה הראשונית החדשה, הוא הגדיר את זה כמחלה של האנושות כולה. האיפוק. האיפוק, הדחקה, הדחקה. זאת אומרת, החברה המערבית לימדה אותנו שיש רגשות טובים ורגשות רעים. אין לנו רשות להרגיש רגשות מסוימים. בדיוק. כן, כן. החברה מגנה אותם. זאת אומרת, אדם למשל שכל הזמן יכעס בחברה, יהיה כמו איזה רוטן כל הזמן, במוקדם או במאוחר, הוא ימצא את עצמו לבד, נכון? ואותו דבר, אדם שכל הזמן הוא עצוב, במוקדם או במאוחר, הוא ימצא את עצמו לבד. כי אף אחד לא רוצה להידבק בעצב הזה, כי לכל אחד יש את שלו. נכון? וכבר הגיעו אליי הרבה אנשים עם הסיפורים האלה, אבל דווקא כעס ועצב הם המתנות הכי גדולות שלנו. כי עצב נותן לנו עומק. אדם שנותן מקום לעצב שלו, יש לזה עומק, כמו תוגה, אוקיי? הוא צולל, הוא מכיר את השורשים שלו.
בסדר? הוא לא תמיד יחיה משם, אבל הוא יכיר את השורשים שלו. יש משהו בעצב שלוקח אותך עמוק לתוך עצמך, אפילו למקומות של רכות, של קצת חמלה, של להבין הקשרים בתוך המציאות שלנו, מה פוגש את מה ולמה. שוב, אנחנו לא תמיד נחיה מהעומקים האלה, אבל תהיה לנו את הגישה אליהם. זה העצב. הכעס לעומתו הוא משהו מתפרץ החוצה. אוקיי? אם מישהו כועס לידי, אני מיד לוקח צעד הצידה, כי זה לא נעים. אבל... אז איך פורקים את זה? יפה. אבל רגע, בואו רק נסיים את זה. כעס, כעס מוטמע, הרבה אנשים... רק גילת, סליחה, אני ממש רואה אותך. אתה יכול להתקרב יותר ושיראו את הפנים היפים. תקרב אליי. אנחנו פה באינטימיות בתוכנית, בוא תקרב אליי. יאללה. כעס אמור להיות מוטמר. יש אנשים שלא יודעים לכעוס, אז הם כועסים על עצמם על זה שהם כועסים. כעס אמור להיות מוטמר כאנרגיית פריצה החוצה. לקחת את הכעס הזה ופשוט כמו מבאר שיוציא אותך החוצה. בסופו של דבר מילת המילת המפתח פה, אפרופו גברים ונשים, היא תקשורת. ככל שאני מפתח את התקשורת שלי ביני לביני, בין הזכרי לנקבי, ואנחנו עוד רגע נרחיב לגבי הזכרי והנקבי הזה, אז כל נקבי או זכרי שאני אפגוש בחוץ, יהיה לי קל איתו. כך שמילת המפתח בסופו של דבר היא תקשורת. אבל אני רוצה לשאול, אירס שאלה על גברים שאסור להם לבטא עצב או רגשות כאלה שנחשבים נשים. בכי! אני רוצה לשאול רגע על בנות, על התייחסות של אורתופדיה רגשית לדברים שהם בעצם כאילו חלק מהטבע או מהביולוגיה. למשל, יש בנות שסובלות כל חודש מהמחזור, שמשפיע על כל איכות החיים שלהם, אבל הם יגידו לך, תקשיב, זה לא משהו רגשי, זה לא משהו שלי. הגנטיקה שלי ילדה אותי ככה, גם אמא שלי הייתה כזו. כן. איך אתה מתמודד עם זה? כי זה משהו שאני נתקלת בו שוב ושוב, ומאוד מעניין אותי. מה היחס כן. שלך לדבר גנטיקה. הזה. גנטיקה. בוא נתחיל מהמילה גנטיקה. אם כן. מילה מעניינת, אני פוגשת כן. הרבה. כן. גנטיקה היא לא יותר מפוטנציאל. כמו זרע. יש גם גנטיקה טובה, חוש אומנות מסוים שעבר מהבת ל... כישרון. כן. נכון, נכון. מוזיקה, יכולת מוזיקלית מסוימת שעברה ממש. גם את זה אני פה, זאת אומרת, גנטיקה זה זרע. פוטנציאל. בהינתן תנאים מסוימים, כמו ממש כמו אדמה, הוא יכול לנבוט או שהוא יכול להישאר אדום. גם זה קשור למצבי תודעה. יהיו מצבי תודעה שהם קרקע פוריה להתפתחות מסוג אחד, ויהיו מצבי תודעה שיהיו קרקע פוריה להתפתחות, למימוש ופוטנציאלים של זרעים מסוג אחר. אני רוצה רגע לקחת את מה שאתה אומר ולהגיד שזה נפלא, ולתרגם את זה שנייה לציבור המקשיבים שלנו. אתה בעצם אומר שיש לנו חופש בחירה. כמו שאנחנו יודעים, יש הרבה מחקרים שנעשו על תאומים שיש להם מוכנות גנטית, נגיד לסרטן או למחלת לב. אחד חי חיים מאוד רגועים, מאוד שלווים, הוא... שומר על עצמו, אוכל בריא, וזה לא מתפרץ המחלה, ואצל התאום שלו, שיש לו את אותה גנטיקה, היא כן תתפרץ, בגלל הבדלים במודעות. אז אתה בעצם בא ואומר שיש לנו כאן 100% אחריות, ובחירה חופשית, שגם אם יש לנו איזשהו משהו שירשנו אותו, גם ברמה הזו, להתחיל להבין שיש לנו כאן הרבה מאוד אפשרויות. נכון, וזה קשה. זה קשה לאנשים, ולכן הדבר הראשון שאני בכל אופן עובד עליו, וגם אעביר אותו הלאה, זה לעזור לאנשים לקחת אחריות. על המצב שלהם. יודעים מה? באופן כללי. זה לא הם עשו לי, זה לא בגללם, זה לא הבנק, זה לא התקופה, זה לא מרקורי בנסיגה, סליחה. לא, זה לא. יש את תנועת החיים, השפל והגאות, תמיד היה ותמיד יש את המחזוריות, ups and downs, אבל יש בתוכנו משהו שלא מושפע מהתנועה החיצונית של החיים. אנחנו אמורים לחקור מספיק את עצמנו כדי שנחיה מהליבה שלנו. הליבה הזאת היא לא תלוית מצבי רוח, מזג אוויר, מצב הבורסה, השוק, ואפילו מה שאני מכניס לפה. הליבה שלנו זה העיניים שרואות דרכנו את המציאות. מקסים, מקסים. זה מקסים, אבל איך עושים את זה, גלעד? תרגול. אני מגיעה אליך עם הכאבים שלי פה מתחת לשכמה הימנית, שמעניין אותי מה זה אומר, אני מאוד סקרנית. כן. איך אתה מטפל בזה ואיך אתה עוזר לי לקחת אחריות על זה? אני אגיד לך, זה שאלות מצוינות ואתם באמת שואלות שאלות טובות. והעניין הוא מאוד פשוט, תראי. מגיע מטופל אחרי הרבה מאוד ניסיונות, ואני, הרי עכשיו אני בדיוק בא מהקליניקה וזה ממש, הסיבה היחידה שאני לא מתעייף מלשמוע את אותם סיפורים פעם אחר פעם, זה בגלל שכל אחד הוא באמת עולם ומלואו.
אז נכון שאם אני אגיד עמוד שדרה, כולם ידעו מה זה עמוד שדרה, ואם אני אגיד עוד כל מיני דברים שהם נכונים, כעס, עצב, כן, אנחנו בסך הכל מדברים על אותם מושגים, אבל עדיין כל אחד בא מהסיפור הפרטי שלו, ולכן זה לעולם לא יהיה משעמם. כי נכנס מטופל לקליניקה, נכנס עולם לקליניקה, עם כל הצבעוניות שלו, והעליות והירידות, והעמקים והגאיות, וזה באמת מרתק. ולכן הדבר הראשון, כשבן אדם נכנס לקליניקה, אני מסביר לו את השפה הזאת, זאת שפה. היי, אתם יודעים, אחד המשפטים המתורגלים ביותר שאני פוגש בעיקר בהרצאות זה, תגיד, למה לא מלמדים את זה בגן ילדים? כן, את מה שאתה עכשיו כן, מדבר כן. איתי, למה? משפט שאני שומעת גם הרבה. נו מה? כן. שאנחנו מלמדים מודעות ואנשים מרגישים שזה דברי אלוהים חיים, הם אומרים, למה את לא מלמדת את זה בבית ספר סודי? יפה, יפה, זה דברים שצריכים לבוא מהיסודות שלנו. אז היום יש כל מיני, אתם קוראים לזה כישורי חיים, נכון? יש מין שיעורים כאלה, זה ממש ההתחלה של ההתחלה. נכון. קודם כל, צריך לעזור לאדם לקחת אחריות, להבין את הדינמיקה, את הכוחות הפועלים בו. להבין שמשהו הרבה יותר גדול וחזק נושם דרכו את החיים האלה. רואה דרכו את החיים. זאת אומרת, לראות בכל כאב הזדמנות לחקירה. זאת אומרת, אם כואב לי כאן, כל פעם שאני באיזה לחץ מסוים, אתה מלמד אותי להתבונן מאיפה בא הכאב הזה. מה קורה לך? מה קורה לך באלף? נכון? באלף? מה קורה? כן. What is calling you? כן, מה קורה לך לבוא? כן. יפה. מה קורה לך? כן. אוקיי? זאת אומרת, זאת ראייה אחרת לגמרי. תשארי בנפשך מצב שהשכמה מציקה לך, ואני כבר יודע איפה זה פוגש אותך, אבל על זה אולי נדבר תכף. אוקיי. ואת יושבת? לנשום. אחד הטיפים הראשונים שאני ממליץ לאנשים כשכואב להם משהו והוא בהישג אדם, השכמה קצת רחוקה מאחורה, אי שם בתת מודע, לגעת, דיברנו על זה אולי בטלפון, כן? ופשוט... לגעת, להכאיב קלות, להגיע לסף הכאב, ועם עצמם לראות מה זה מכאיב. הזכרנו את דוקטור ארתור ז'אנוב, אבל גם אלברט איינשטיין. אותו פיזיקאי דגול, היה אחד הראשונים שדיברו על המושג הזה שנקרא בכלל, תודעה תאית וזיכרון תאי, ההבנה שהגוף שלנו הוא ספר מהלך, הוא ספר הסודות, נו. אבל אם הספר הזה רוצה את תשומת הלב שלי, אז מה, אני מתעלם? שאני אתעלם מספר הסודות שלי? אבל החברה שלנו אומרת, זה בגלל הזה, זה העבודה, הרמתי כבד, נפלתי, התקררתי, whatever. אז אתה מלמד אנשים לקרוא בספר הסודות? אני קודם כל מלמד אותם... לקרוא את עצמם. בדיוק, נכון. אני קודם כל מלמד אותם להתקרב לספר הסודות האלה, ולא להרגיש מאוימים מכל דבר שהם ימצאו בין דפיו. אני חושבת שזה הזמן לענות לצופים שלנו על שאלות. כן, שאלו אותנו המון שאלות. שאלו המון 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 שאלות. מיכל, אני יודעת שלך יש שאלה מדהימה. אני אתחיל, יש לי, אני מביאה שאלות מהקליניקה, אני מטפלת בנפש, וזה יהיה לי מאוד מעניין לשמוע את ההתייחסות לגוף. אז יש לי מטופלת שפרצה לפיברומיאלגיה, וזה משהו שאנחנו שומעים על זה יותר ויותר ויותר ויותר. נכון, נכון. ואני רוצה ככה לשמוע ממך קצת איך אתה מתייחס לזה, כי בעצם פה הגוף, מבחינת המערכת האוטואימונית, צועק, צורח בכל מיני נקודות בגוף, ואני טוענת שזה מהמקום הנפשי של באמת לא לעצור, שבן אדם לא עצר והגוף הכריח אותו לעצור. אבל הייתי רוצה לשמוע איזה עבודה ככה אתה עושה עם זה ומה הייתה... בואו נגדיר פיברומיאלגיה קודם כל. כן. פיברומיאלגיה מוגדרת ברפואה המערבית כמחלה פסיכוסומטית. למה? כי יש למחלה הזאת את כל התסמינים של דלקת, כאבים, מגבלות תנועה, כאבים אורתופדיים. שהם דמויי דלקת, זאת אומרת רגישות מאוד גבוהה למגע, כאב מתמיד, נפיחות אפילו לפעמים, יחד עם זאת אין ממצאים. אין ממצאים, איך אתה מתייחס למשהו שכואב? מניסיוני, הפיברומיאלגיה פוגשת מצבים מתמשכים של חוסר אונים. תסכול וחוסר אונים מתמשך, בסופו של דבר מתגשם בגוף הפיזי, כפיברומיאלגיה. הגוף צורח. אפשר לומר דבר כזה, הגוף צועק את הצעקה שאנחנו לא מוציאים. זה נכון לגבי כל דבר. הגוף צורח, ממש צורח בפיברומיאלגיה. יפה מאוד. ולכן, אחד הדברים שאני עושה עם אנשים זה להוריד אותם למזרון. להוריד אותנו למזרון. לשים מוזיקה לפעמים של רוק כבד. ולהזמין אותם להשתגע באופן מודע. וואו. יש סיפור מאוד יפה שמספר קן דירפלד בספר שלו גוף נפש, התלמידים שלי כבר מכירים את זה בעל פה. הוא מספר שבקליפורניה בשנות ה-70 היו מזמינים אנשים לסטודיו.
הסטודיו, מזרונים, קריות, כן? ואומרים להם שבמהלך השעה הקרובה, הם מוזמנים להוציא את המטורפת המטורפת שבפנים. מהרגע שהאורות מתחבים, חושך מוחלט, ומוזיקת תופים מושמעת, יש להם את החופש to freak out באופן טוטלי. כמובן, בלי לפגוע בעצמם ובלי לפגוע באחרים, והוא מספר שם בספר שבסשנים האלה, אנשים קיבלו את השפיות שלהם בחזרה. זה מאוד מזכיר עבודה של אושו, אושו עושה הרבה עבודה כזאת. כל הדיינמיק כן, והקונדליני. מקסים. נכון, ועדיין, הדיינמיק מאוד קרובה לזה, אבל גם בדיינמיק זה 10 דקות מתוך כל הזה. אני חושב שעיקר תהליך הריפוי הוא להשליך החוצה. אם נבדוק ונבחן את כל גישות הטיפול שיש לנו היום, וכבר אלפי שנה מהדיקור הסיני והיסויים והאור הסומה והפרחי בח, ואפילו האורתופדיה הרגשית, מה זה, מה עושה? האם השיטות עצמן מרפאות? התשובה הזו היא לא. השיטה עצמה לא מרפא. השיטה עצמה אמורה לתת לך את הכלים לפתוח את כל המחסומים, את כל השערים. האדם מרפא את עצמו, אבל השיטה נותנת לו כדרך. השיטה אמורה, כשמדקר דוקר מרידיאן מסוים, שפותח לי את האזור של שלפוחית השתן או העיכול או מה שזה יהיה, הוא פותח את הערוץ. זאת פתיחת ערוצים פסיבית, כי הוא עושה את זה לך, ואתה נכון. מציע פתיחת ערוצים שהיא אקטיבית. שהאדם יצעק את הצעקה שלו, שהאדם יעשה נכון. את המעשה. אבל בסופו של דבר, תנועת הריפוי תמיד תהיה החוצה. בואי ניקח דוגמה פחות סימפטית, אבל מאוד ריאלית. שירותים. כשבן אדם נכנס לשירותים, ההקלה שהוא מרגיש, אחרי שהוא משאיר שם את מה שהוא משאיר והוא יוצא, אין עליה עוררין. אז למה כשזה קשור לגוף שלנו, זה כל כך ברור מאליו? מה, נכנס אליו? כמה טבעי, כמה פשוט? אין מחשבה אחת. ועושים את זה ברמה היומיומית. יומיומית, בנפש לא. בדיוק. צריך את ההתרוקנות של הנפש ברמה היומיומית. יפה מאוד. אותה הקלה שמספיק שבן אדם בוכה כמה דקות, פתאום, כמה רווח לי. אז באמת, ארתור ז'אנוב מספר על מחקרים בתחום הבכי. שממש לקחו דמעות ובחנו מה הם מכילות הדמעות. והוא כותב שדמעות, טוב, יש כל מיני סוגים שונים של דמעות, יש כל מיני סוגים שונים של בכי, אבל ברוחבי הוא מדבר על כך שבכי מכיל הורמונים של סטרס, ורעלים, דרגות, ורעלים, רעלים בדיוק, שרוצים מהגוף. זאת אומרת, אותה תחושת הקלה היא לא רק תיאורטית או דמיונית, לא, אתה באמת שחררת. חבר'ה, לבכות, לבכות וליהנות מכל הדמעות, לאסוף דמעות, זה שווה... ממש בריאות. הפיברומיאלגיה, בהמשך למה שמיכל שאלה, ורד רורי, שסובלת מזה, שואלת איך אפשר להקל, איך, האם אפשר להיפטר, כל העצמות כואבות לה, המפרקים, כל הגוף, מה עושים? אז אתה אומר מוזיקה, להשליך החוצה. צריכה להתחיל לצעוק את הכאב שלה. לצעוק את הכאב. קודם כל לצעוק את הכאב, נכון. הגוף ימשיך לצעוק. אני רוצה רגע לגעת פה בנקודה שהיא באמת מאוד עמוקה והיא מאוד חשובה. תראו, אנחנו אמורים לחוות את היום יום השגרתי שלנו לכאורה, ממקום של שמחה עמוקה והודיה. זו אמורה להיות המציאות היומיומית שלנו. של שלווה עמוקה ושמחה בלתי מופרעת. כמו תינוק, שאם מסתכל עליו ונראה את השלווה המאפנטת על הפנים שלו, מה יש בתינוק שכל כך מאפנט? מה יש בו שאפילו כשהוא יושן והוא לא זז, כזה? ניקיון. וזה מאפנט. פשוט ניקיון. והניקיון הזה מאפנט. תמימות, הניקיון. היי, גם אנחנו היינו ככה פעם. מה קרה? In between. איפה נכנסנו לכל כך הרבה מסגרות ו... הגדרות. וואו. ממש ככה. יכול לעשות לנו איזה תרגיל פה עכשיו? לשחרר? אני מתה להשתחרר. אולי נעשה משהו בסוף התוכנית נשתולל קצת. נשתולל קצת? אני רוצה לשאול עוד שאלה. שאלה של מטופלת שלי, שבעצם עשתה איתי תהליך מאוד עמוק, והגיעה לאיזשהו כאב ילדות נוראים שקרה לה עם אבא שלה. וכתוצאה מזה היא פשוט חלתה. כתוצאה מהתהליך הרגשי שהיא עברה איתי בקליניקה, היא חלתה במחלת הנשיקה. כלומר, נפתח שם משהו ש... נכון. ממש כאילו, מין סוג של התמוטטות פנימית כזו. אז מה אתה יכול להגיד לנו על מחלת הנשיקה, שזה משהו ששמעתי שקורה לאנשים במצבים רגשיים קיצוניים? המחלה בדרך... גם מחלת הנשיקה, כמו פתולוגיות אחרות חמורות,
כמו אפילו הפיברומיאלגיה שהזכרנו, שמתפרצות במצבי סטרס קיצוניים. הן מתפרצות כאשר התחושה היא שאין מי שיהיה שם איתך, או שייתן מענה או שיכיל. נכון, בסופו של דבר אני אמור להכיל את כל העולם הפנימי שלי, whatsoever, אבל כן, אני גם צריך שמישהו ייתן לי יד בשדות הרגשיים החדשים והלא מוכרים האלה. גם פה, כמו בהרבה התוויות אחרות, לפרוק החוצה, להשתגע באופן מודע. אני ממש מתכוון לזה. ואני רוצה לומר לכם משהו. ההתחלה של זה עלולה להיות מוזרה. המיינד שלנו יתעתע. יגיד לנו, נראה לך? אוי, די, די, לכי לישון, נו. תעבירי את היום הזה. קחי ספר, תראי עוד סרט, נו. תאכלי משהו. המיינד יתעתע. המוכר והידוע משאיר אותנו במקום. כל תהליך ריפוי יחייב אותנו להסכים לצאת מאזור הנוחות שלנו. כי אזור הנוחות, כמו שכולם יודעים, הוא אזור הנוחות. כן. ובסופו של דבר, בכל תהליך ריפוי עמוק יש ארבעה שלבים. יש את שלב ההתפכחות. שלב ההתפכחות הוא להבין, וואו, אני לא ראיתי את זה כל כך הרבה שנים, וזה היה פה. וואו, לא יכול להיות. אני מעדיף לעשן סמים, להתמסטל מאלכוהול, העיקר לברוח מזה, לברוח, לטשטש. לאכול אכילה רגשית, לאכול שזה מאוד רווח. כל מיני, כן. בדיוק. לכן השלב הראשון הוא להתפכח מהאלכוהול, הוא להתפכח מהסם. מההתמכרות. מההתמכרות. פתאום אין ערפל. ואז השלב המיידי זה האבל. כל תהליך ריפוי עמוק, כולל בתוכו אבל. כי אנחנו נפרדים ממשהו. בדיוק. שאנחנו מאוד הטאצ'ת אליו, גם לסבל אנחנו הטאצ'ת. נכון מאוד. בתוך תהליך האבל, לקראת סופו, מגיע סליחה. סליחה לעצמי, סליחה לכם. יש לי, תכף אני אספר לכם מקרה, שהוא רק סיפור מקרה, אבל הוא יכול להשליך להרבה דברים אחרים. אחרי זה מגיע שלב הנחמה. משהו כבר בלב מתיישב. ואחריו, נפתח התקווה. ארבעת השלבים האלה, התפכחות, אבל, שכולל בתוכו כעס, פורקן וגם סליחה, שחרור, מה שהיה היה, אין להשיב את האהבה, אני מחבק את כל החלקים שלי, מקרב אותם אליי. תקווה, נחמה ותקווה. בעצם אתה עובר מקיפאון לזרימה, מחושך לאור. קסים. מאני קורבן לאני לוקח אחריות. מקיבוץ להרפיה. אתה חוזר הרבה על העניין של הקיבוץ, ואני זוכרת איתך מפגש מדהים, שהוכחת לנו לקבוצת נשים, שהקיבוץ בטוסיק, נכון. הוא משהו שמשפיע על כל נכון. המערכות, אם רק נסכים להרפות את שרירי הטוסיק שלנו. נכון. אז קצת על הטוסיק, אפשר? הטוסיק היה מוגדר, הישבן, מוגדר כשריר שמייצג את האלוהות. וואלה, וואלה. תוכה שחידשת עכשיו לאלפי מאזינינו. אלפי מאזינינו כרגע אומרים, וואלה. כן, יש תרבויות ששחרור נודות, זה גם כן משהו אלוהי. ללא ספק. דרך אגב, אפרופו שחרור נודות, אני בכלל טוען שמי שלא מקטר מקדימה, יקטר מאחורה. אהבתי, אוי, אהבתי את זה ממש. מי שלא מציג איתו מקדימה, יוצא איתו מאחורה. מותר לשחרר, כן. עדיף לשחרר. עדיף מקדימה, אבל אפשר גם מאחורה. אבל אפשר גם מאחורה, כן. אז מה זה האחיזה הזאת? מה זה הישבן? הישבן באמת, הישבן מייצג את האלוהות, מכיוון שעל הישבן אנחנו יושבים, וכשאדם יושב, הוא מתרווח. זאת אומרת, רפוי ככל שאני אחשוב שאני אהיה כשאני עומד, עדיין, משהו בי צריך להיות קצת מוחזק כשאני עומד, נכון? אבל כשאני מתיישב, אני אוטומטית מקבל את הלגיטימציה להרפות. יפה מאוד. ובפרספקטיבה הנשמתית, הניצוץ הנשמתי שלי מרפא כשהוא חוזר לאלוהות, האלוהות היא הבית. ולכן, בהיבט הזה, ועוד שנייה אני ארחיב, ולכן בהיבט הזה, השוון מייצג את היכולת שלנו להרפות. בואו ניקח את הצעד קדימה. מה הקושי להרפות? האם רוב האנשים ביום יום שלהם הולכים רפואיים? לא, אנשים הם פריקים של שליטה. שליטה ודריכות. אדם דרוך כל הזמן. הוא דרוך כי הוא מפחד שיגלו את חוסר הביטחון שלו. שיגלו את מה שהוא לא יודע. הוא דרוך כי הוא דרוך.
נחכה לרע מכל. בדיוק, הוא דרוך כי הוא בהישרדות. והישבן מייצג נאמנה את הדריכות הזאת. עכשיו, אני רוצה רגע להסביר משהו על הצד הקדמי והאחורי של הגוף שלנו, אוקיי? הצד הקדמי באנלוגיה של בית מייצג את הסלון של הבית. והסלון, כמו סלון, לרוב יהיה בסך הכל די מסודר, אם יש איזשהו בלגן, הוא יהיה בחדרים. אגב, ובכלל, כל הצד האחורי מייצג את התת-מודע, את המחסן של הבית, את המחסן, את עליית הגג, את כל אותן חוויות שלאורך החיים סובבנו להן את הגב, הפנינו להן את העורף, כי בזמן אמת הן היו קשות מדי לאיבוד, לעיכול, להתמודדות. אז מיד העברנו לשיר הבא ברדיו, מיד עברנו לשיחת הטלפון הבא, לא נתנו לזה, גם אם זה מאוד נכון ואמיתי, הפילטרים של התודעה שלנו מיד עשו אחור הפנה ואופ, לדבר הבא. וישבנו בתת מודע, שימו לב, לא רק שהוא בתת מודע, הוא מכוסה, הוא מוסתר, הוא מבויש. תמיד. תמיד, בדיוק. גם בים הוא מוסתר. נכון. אבל הישבן, רק לצורך ההבנה, הוא השריר הגדול ביותר בגוף שלנו. בלי קשר לכמה גדול הגוף, הוא כיחידת שריר, הוא השריר הגדול ביותר בגוף האדם. ולכן, המצב בו הוא מקובץ או רפוי, משפיע על כל הפריפריה, על הירכיים, על הגב התחתון, על המותניים, אוקיי? ואז, כשבן אדם שוכב על מיטת הטיפולים, והוא יחסית רפוי, מיד רואים את הישבן. מיד רואים את האם הוא מקובץ או מוחזק. רואים את מידת הדריכות הפנימית של האדם. ולכן, מה ההמלצה שלי למאזינים שלנו ובכלל לכולם? שימו לב כל הישבנים. בכל סיטואציה שאתם יושבים מול אנשים... כן, בוא תלמד אותנו איך להרפות. בוא. תביאו את מלוא תשומת הלב לישבן. זאת אומרת, תעשו איזושהי חלוקת קשב לכמה רגעים. אפילו שאנחנו יושבים מול המטופלים שלנו, או בארוחה משפחתית, ואנחנו מקשיבים וצחוקים והכל נהדר. לרגע תורידו חלק מהקשב לישבן. ותרפו אותו. לרגע אחד תהיו בישבן. ותתנו לו פקודה או הזמנה to let go. ובזמן הזה שאתם נותנים לו את הבקשה, הפקודה הזאת להרפות, תשימו לב מה קורה לכם בירכיים. בגב התחתון. מה קורה אולי אפילו לכל הגוף? כן. ופתאום אנחנו מרגישים איך השריר הגדול הזה שאנחנו יושבים עליו, והוא נמצא אי שם מאחור המחוסה, משפיע על כל ההחזקה שלי בגוף. הוא מחזיק עוד המון המון דברים. נכון מאוד. אפילו אצבעות ברגליים פתאום יהיו פה. לגמרי, לגמרי. וואו. מהמם. כן. איזה יופי. ושוב. זאת אומרת, אם משהו כל כך קטן, אנחנו יכולים לעשות הבדל כל כך גדול. נכון. פשוט להביא את הקשב לשריר הזה ולהרפות. נכון מאוד. מה באמת דחורים? דחורים זה כבר השיא של ההחזקה, לא? החזקה, נכון מאוד. זה ממש השיא. ממש ככה. כן, כן. הדחורים מסמלים אנשים שהם אגרני רגשות, שהפלטה, אין להם, הם לא מבטאים. וואו. ואתם יודעים, יש סביב זה כל מיני אמונות, אם אני אדבר רגשות זה חולשה, לא מדברים רגשות חלשים, הכל תמיד טוב. או חרדתיים פשוט. או חרדתיים. חרדתיים זה כמובן הסקאלה הקיצונית, אבל, אבל לא, הכל בסדר, הכל בסדר. עשר. דבש. וואו. בדיוק. הדבר המעניין הוא, ובזה אפשר, אם תרצו לחתום את הנקודה הזאת, כן. שבכל פעם אחרי שאנחנו מנקים שכבה של עצב, השמחה הטבעית עולה. המקור זורח מאוד פינה. כי הרגשות שלנו באים בצמדים, ואם אנחנו מוותרים על הצד, על הצד השלילי, גם הצד החיובי נקטע. זה כן. כל זה מה שחשוב פה להבין. שאתה נכון. לא מוכן לחוות עצב, אז גם אתה משלם מחיר בשמחה. כי אתה, כשאתה מדחיק, אתה מדחיק. אבל ברמת, אפשר, אם תרצו מתישהו להרחיב פה על הדבר הזה שנקרא זיכרון תאי, אבל בייסיקלי צריך להבין שבכל פעם שאנחנו מוכנים לשחרר דפוס, אמונה או הגדרה של דברים שהיינו רגילים אליהם, האור שבנו רוצה לזרוח. זה מה שהוא יודע. לזרוח. הוא גם לא אמור לעשות שום דבר אחר, הוא אמור לזרוח. אנחנו אמורים לזרוח. זה הטבע שלו וזה הטבע שלנו. בדיוק. כן. אין לנו עוד הרבה זמן, אז אני רוצה כן. פה, יש שאלה של דורית, היא סובלת מדורבנים, התחילה ברגל ימין, עבר אחרי תקופה קצרה, ועכשיו בשמאל. שאלה אחרונה, נכון? דורבנים. כניסת ישראל. כן. דורבנים יש הרבה ביער, סתם, טוב. כן. דורבן זה דבר שמפריע לדריכה מלאה של כפות הרגליים. אז אולי אני אתייחס קודם כל למה כפות הרגליים אומרות.
דרך אגב, אני חייב רק לומר, במאמר מוסגר, אנחנו נוגעים כאן כל כך בקצוות של עולם, של אוקיינוס מלא. נכון, אנחנו רוצים רק לתת למאזינים שלנו את הטעם של מה זה אומר. כן, ומי ששאל מחכה לשמוע. אין בעיה, ואם תרשו לי בסוף התוכנית לומר רק מילה על הקורס עצמו, אני אשמח. בטח. באהבה. אוקיי. דורבן, כפות הרגליים. כפות הרגליים, ככה אני ממש, אוקיי, אני אשים את זה בשורה וחצי. מייצגות מצבי תודעה של נטייה לאובר פרפקציוניזם. הנטייה למצוינות יתר. לאובר פרפקציוניזם. זאת אומרת, זה לא... זאת אומרת, אפילו מה שאני עושה, הסטנדרטים שלי כבר לא מספיקים לי. הנטייה השאיפה למצוינות כשלעצמו היא בסדר. אם לא היינו שואפים להשתפר כל פעם, עדיין היינו גרים במהרות. זאת אומרת, השאיפה הבסיסית לשיפור מתמיד כשלעצמה היא בסדר. אלא, איפה הבעיה? הבעיה מתחילה כשהנטייה הזאת לא מספקת אפילו אותך. שעבור עצמך אתה לא טוב מספיק. ואז למה הדבר דומה? לאדם שהולך ובעודו מתקדם, מכניס לעצמו מקלות בגלגלים. יורה לעצמו ברגל. יפה מאוד. זאת אומרת, הוא מנסה להתקדם, והוא כל הזמן בחוויה של אני לא טוב מספיק, אני לא טוב מספיק, אני לא טוב מספיק. לפעמים, אבל לא תמיד. זה בא מהבית שבה הוא גדל, שההורים שלו אף פעם לא היו מרוצים ממנו. לא משנה אם הוא היה מביא 99, למה זה לא 105? אוקיי? לדברים תמיד יש איזשהם יסודות. לכן הדברים נאמרים תמיד ברב הקשרי. הריפוי הוא לא יהיה לניארי. הריפוי תמיד יהיה ספירלי רב הקשרי. נהדר. אז דורית, קצת להרפות מעצמך. מה שאת זה כל כך הרבה ומספיק. אז זה המקום להתבונן בו. ועכשיו אנחנו נעבור, לפני שנזמין את ישראל, לקטע שאני צילמתי עבורכם, ונזמין את ישראל, המתאמן המדהים והעמית שלנו, שממש מתפתח פה משבוע לשבוע, צומח, הפך להיות ליער ירוק ומדהים. אז בבקשה, רואי הסרטון שלנו. בוקר טוב. המשך אני אוהבת. היום גיליתי שלא אותה אנרגיה שהייתה לי אם אני אוהבת פעם ראשונה יש לי היום. ואז כמו איזו תובנה שצמחה פה בשדות יחד עם נבדי החיטה הראשונים, גיליתי שאפשר ומותר להגיד אני אוהבת גם את הדברים שאנחנו חושבים שהם לא ראויים לחיים שלנו. אני אוהבת את העצב, אני אוהבת את הבלבול, אני אוהבת את התסכול, אני אוהבת את הלא לדעת, אני אוהבת את הקמטים, אני אוהבת את הכיעור, אני אוהבת את הגיל. ומתוך כל הדברים האלה שאנחנו זורמים איתם ושמים בראש וראשונה את האנרגיה של אני אוהבת, פתאום נופתים כמו הנבטים פה. תסתכלו על הנבטים המדהימים של השדות. כמו הנבטים האלה הקטנים שצצים בין לבין העצב והתסכול והקמטים והחוסר האהבה העצמית וחוסר הביטחון, צומחים להם גם נבטים של נועם, של שמחה, של אופטימיות, של הרגשה הרבה יותר מלאה וטובה. אז תדבקו, בבקשה, תגידו לעצמכם, גם בדאון דאון דאון שלכם, אני אוהבת, אני אוהב, ותראו איזה נבטים נפלאים יצמחו לכם לקראת האביב. אני אוהבת. יום טוב. כן, ישראל. קודם כל, נעים מאוד. נעים מאוד. איזה כיף לפגוש אותך, איזה כיף להיות פה. בוא, תספר לי. תן לי קצת רקע בכמה מילים, ובמה בעיקר אני יכול לעזור לך? ואנחנו מדברים על הגוף. אנחנו ניקח את זה מהגוף אל הרגש, בסדר? אז יש שתי בעיות מרכזיות בגוף שלי. אחד זה שעברתי איזשהו שבר לפני הרבה מאוד שנים בנקודה הזו פה בפרק שורש. יד שמאל, כואב לי כבר הרבה מאוד שנים. ויש לי בעיות בברכיים, יש לי כאבים בברכיים, שאמרו לי פעם שזה פחדים. פחדים זה אפשר להגיד, זה כותרת מאוד מאוד גדולה על הרבה מאוד דברים. זה מה שאני יכול להגיד. 100% שלעצמו זה נכון. כן. אבל אפשר עוד לדייק את זה הרבה. בסדר, בוא נתחיל מכפות הידיים, אוקיי? כפות הידיים. זה בעצם האיבר
שאיתו אנחנו בוראים את המציאות שלנו, נכון? זה לא משנה אם אתה מקליד כל היום על מחשב, בפלאפונים, אם אתה פסל או מה שזה יהיה, בעזרת כפות הידיים אנחנו בוראים את המציאות שלנו. לא בעזרת המחשבות של הראש? המחשבות של הראש זה השלב המקדים, מקדים, מקדים. אבל תכף תראה איך זה מתחבר לדפוסים שלנו, שזה בהחלט זה. ולכן כפות הידיים מייצגות את התחושה הפנימית של האדם של פסיביות אל מול אקטיביות במציאות שלו. מתי זה קרה לך? לפני כמה זמן? לפני למעלה מ-40 שנה. אוקיי, ועד היום זה לא עבר? זאת אומרת, זה משהו שאתה יכול להגיד לי לפרקים שעוד מציק לך? זה נשבר, והייתי איזה 10 חודשים בגבס, והרופא אמר לי, תן לנו עוד חודשיים, ולא רציתי, וזרקתי את הגבס, והתגייסתי, ונפלתי במסעית של הטירונים, נשבר עוד פעם, ומאז זה כואב לי. למעלה מ-40 שנה. אוקיי, למעלה מ-40 שנה. מעניין, גיל 17 אתה אומר, נכון? משהו כזה? מה שעוד יותר מעניין זה שזה ממשיך איתך 40 שנה. נכון. זאת אומרת, יש לך פה איזושהי קריאה, שזה לא יהיה הלצה לומר שכבר 40 שנה מבקשת את תשומת הלב שלך, ועד היום לא פגשת אף אחד שיגיד לך, ישראל, הלו ישראל, שומע, שומע, עבור, הלו, 1-2, 1-2. כן, וואו, זה כשלעצמו, מדהים. מה שאני מזמין אותך לראות, תראה, זה צד שמאל. צד שמאל זה הצד של הרגשות שלנו. צד ימין זה הצד הגברי, כן, אוקיי, ברמת הכותרת. צד שמאל זה הצד הנשי, רגשות, עיבוד של רגשות, כל מה שקשור ליצירתיות, עבודה עם הדמיון, יכולות אומנותיות. אבל בעיקר... למה תמיד רגשות הולך עם נשים? מה, אין גברים עם רגשות? בגדול יש, אבל... ורק חשוב לי רגע לומר פה בהקשר הזה, וזו באמת שאלה מאוד טובה, אין פה טוב או רע. יש פה תנועה אנרגטית מסוימת, שאצל אדם בריא זה לא או-או, זה גם וגם. ולמרות שיהיה חוזקות וחולשות, אזורי נוחות יותר ופחות, עדיין התנועה אמורה להיות איזושהי סינרגיה תקשורת בין גם וגם. ולכן כשאנחנו מדברים על צד שמאל של פרק כף היד, אנחנו מבינים שאי אז בגיל 17, חווית איזשהו משבר. עברת משבר, שכנראה לא דיברת אותו או לא שיתפת אותו מספיק. תראה. אדם, לפעמים אדם חווה בחוויה שלו זה משבר גם אם הוא לא מוציא את זה החוצה. על אחת כמה וכמה אם זה מתגשם בגוף, כן? אתה יודע, אם דיברנו משהו, דיברנו, אתה יודע, נגמר, נקסט. זאת אומרת, הגוף מלכתחילה מייצג את הקונפליקטים שלנו. כי איפה שאין קונפליקט ויש זרימה, יופי. ולכן, על אף שעברו 40 שנה, ומדובר פה על איזשהו משבר, מעניין אם תצליח אפילו אחרי שהתוכנית תסתיים. להניע את הגלגלים האלה, ואתה יודע, ככה ברגעים האלה שאתה עם עצמך, הם אפילו לפני שאתה נרדם, לבדוק איפה בחוויה שלך היית פסיבי מדי, בחוויה רגשית שבה אתה היית פסיבי מדי. וזה מאוד מאוד מעניין. חווית המשבר, שבר זה משבר. על אחת כמה וכמה, אם כמו שאתה אומר, העפת את הגבס, ונפל, זאת אומרת, אתה מבין שאין פה, אין מקרה. האינטליגנציה הזאת, שנקראת ישראל, או שעוברת דרכך, היא כל כך, כל כך חכמה ומדויקת. אין פספוסים. אם אתה מבקש למקסם את המתנה הזאת, אתה נדרש פה לחקירה מסוימת שכן, מחזירה אותך אל היסודות. תראה, בדרך כלל אנשים לא מחזיקים פציעה 40 שנה, אתה יודע, מגיעים אחרי כמה שבועות, חצי שנה, שנה, שנתיים, תגיד, בסדר. ואז אפשר לקחת איזשהו חוט מקשר ולחבר בין הדברים. 40 שנה זה קצת קשה, בוא, אני שולח אותך פה עם קצת אתגר. אבל אתה מכיר את אותו ילד בן 17. מה, אתה מדבר כל הזמן ואני חושב כל הזמן, תוך כדי שאתה מדבר, אני כל הזמן חושב על 40 השנים האלה, ובאמת למה אני מחזיק את זה 40 שנה, ולמה עשיתי עם זה מעט מאוד ולא הרבה, ולמה לא הלכתי לכל מיני פרופסורים ופיזיותרפיסטים שהמליצו לי ללכת, ולמה זה באמת מציק לו כך הרבה זמן, ולמה אני מחזיק את זה, ואני באמת מתחבר לשורשים הרגשיים של כל הדבר הזה, באמת לא למוטוריקה או לאורתופדיה של זה. כן, כן. זה מעניין, מרתק, אבל הזמן שלנו טס, ממש טס, ולפני שניפרד ממך גלעד, אנחנו נורא רוצים לשמוע ולהשמיע לכל הצופים פרטים על הסדנה שלך. על הקורס, על הקורס אורתופדיה רגשית. כן. אז באמת, את השפה הזאת, את הגישה הזאת, לומדים בקורס מסודר.
של 4 ימים, מתכונת של 4 ימים, מ-9 בבוקר עד 4:30 אחר הצהריים. לא בהכרח ימים, 4 ימים מלאים, אבל בוא נגיד כקונספט של אפילו חודש, יום בשבוע, שבמהלכו אנחנו באמת, כמו שעשינו עכשיו בתוכנית, קודם כל יוצקים את היסודות, מדייקים את השפה הזאת, זאת שפה, הנה רק פה פתאום ראינו כמה הרבה אידיוקים יכולים להיות פה, אוקיי? ולכן זה מתאים לכולם, לכל האנשים, מטפלים ומטפלות מכל גווני הקשת בוודאי יוכלו למקסם את זה. מה שיפה באורתופדיה הרגשית זה שאפשר למזג אותה עם כל כלי שאת עובד איתו היום. כלומר, זה מאוד מתאים למטפלים. למטפלים, נכון. יחד עם זאת, אנשים, את יודעת, למדו את הקורס הזה, אנשים שהם נהגי מוניות, אזרחים, עובדי צהל, לכל אחד יש גוף, כל אחד רוצה תשובות. והנה יש לנו כאן מפה סדורה, ממש מפה סדורה. אפשר למצוא פרטים על הקורס הזה בפייסבוק שלך? בפייסבוק שלי. גלעד שמרון. בדיוק ככה. נכון. יפה. אז תודה רבה גלעד שמרון. באהבה רבה. ממש היה מעניין ומרתק. נעמת לנו מאוד. ישראל, יש לך 40 שנה במדבר עכשיו להתחיל להגיע לארץ המובטחת. להפריח את השממה. ואנחנו נעבור לאינסרט השני שלנו, עוד סרטון שפשוט יחבר אתכם לאהבה, למקום הזה גלעד, שהוא פותח ומרפא את הכל. אז שוב פעם, תודה רבה. באהבה רבה. בוקר טוב, תאהבו כל מה שאתם עושים כרגע. אני אוהבת שאני מדברת אליכם. אני אוהבת להרגיש את האדמה תחת הרגליים. אני אוהבת להסתכל על הירוק. אני אוהבת להריח את הריח הקריר, החורפי, הרענן האירופאי הזה. אני אוהבת את הכלב שלי, שבא איתי. אני אוהבת את השמיים. אני אוהבת את הנשימה. אני אוהבת את הריח. אני אוהבת את המשקפיים. אני אוהבת את השיער. אני אוהבת את הגומה הקטנה. אני אוהבת את השיניים. אני אוהבת את העיניים. אני אוהבת את דודו הכלב שמשתקף מאחור ונהנה לאכול עשבים טעים. אני אוהבת להסתובב עם המצלמה. אני אוהבת לשמוע את הקול שלי. אני אוהבת את האפשרות להתחבר עם העולם. אני אוהבת להגיד אני אוהבת. שבת שלום. וואו, תקין. אהלן, ישראל. עבר שבוע מאז שישבנו פה בפעם האחרונה. נכון. ואני יודעת שעבר עליך שבוע מהמם. עשית מלא דברים השבוע. איך אני יודעת? כי עקבתי אחריך בפייסבוק. אז תספר לנו קצת מפריצות הדרך שלך. וואו, כתבתי, הרציתי, דיברתי בפני אנשים. ראיתי שכתבו עליך בפייסבוק שאתה עשית דברים מאוד מאוד יפים באיזושהי קבוצה, נטוורקינג שאתה משתתף בה. נכון. אז איך אתה, מה אתה מרגיש שקרה לך בפנוכו שלך מבחינת היכולת הזאת? גלעד אמר משהו על זה שמשחררים משהו ומשהו, ואהבה משתחררת או משהו. האור שלנו זורח פתאום. האור שלנו זורח, כן. מה שחררת? שחררתי פחדים, שחררתי התנגדויות, שחררתי דיבור שללי, שלילי, שחררתי נגטיביות, התחברתי לעצמי, אני עושה מדיטציה עם עצמי. אתה עושה עבודה? אני עושה עבודה. יופי. אז מכיוון שיש לנו ממש דקה, אני רוצה לשאול אותך, מתוך השיחה הנפלאה שהייתה לך עם גלעד, האם אתה לוקח על עצמך לעשות משהו בקשר לאחיזה הזו של ההורים שלנו? אז מה אתה הולך לעשות? אני קיבלתי לפני זמן לא רב וסם של איזושהי פרופסורית שמתעסקת בדיוק בעניין של שורש כף היד, אגר פטיש אני חושב קוראים לה, אני אתקשר אליה ואני אטפל בזה, כי אף פעם לא חשבתי שאפשר לעשות. אבל יחד עם זאת, זה משהו טכני שאתה הולך לעשות. אני רוצה לבקש ממך במסגרת העבודה שאנחנו עושים כאן בתוכנית, שתשב ותדבר עם היד שלך, בכתיבה של יד ימין ויד שמאל שאתה מכיר, ותנסה לראות מה בך רצה לאחוז בדבר הזה 40 שנה. Are you serious? כן, אני חושבת שיש פה איזשהו דיאלוג נורא נורא מעניין. ותחזור בשבוע הבא ותספר לנו מה גילית. תביא איתך את המחברת עם ההתכתבות הזו בין הידיים. הצופים שלנו נורא ישמחו לשמוע. זה רעיון מצוין. אני אעשה את זה. תודה רבה, ישראל. אנחנו ממש נרצה לשמוע על זה בשבוע הבא. תודה רבה.
בעוד שבועיים, שבוע הבא אתה בחול. מעולה. כן, כן, נהדר. אני לא יכולה להתאפק. מתה להחזיר את גלעד הנה, כי הוא אמר שהוא ישחרר לנו גם את הישבן ואת הכל, ושנגמור היום תוכנית. יאללה, גלעד. בשיא, גלעד, אנחנו מחזירות אותך. לחזור, יש לנו... אנחנו מתות להשתחרר, אני רוצה לצאת משוחררת. יש לנו 2-3 דקות, תפעיל אותנו. תפעיל אותנו, אני שחררתי כל השנים. יש פה מישהי שכבר מתחילה להשתגע, כמו שהמלצת. באופן מודע, באופן מודע. אז קדימה. מה לעשות? איך להשתחרר? להשתחרר, לשחרר. תן דוגמה לתרגיל שאנשים יוכלו לעשות בבית. כן, שימו לב, אתם הולכים להשתחרר מכל החזות, מכל הכסים, מכל הפחדים. אוקיי, אני אתן תרגיל. גלעד, בוא הנה, גלעד תיכנס יותר, כן. אני אתן תרגיל שהוא... אפשר לשבת אחד על השני משהו. בוודאי. אני אתן תרגיל שהוא מאוד מאוד פשוט, אבל כמו שהוא פשוט ככה הוא מעשי ועוצמתי. אוקיי. לעצום את העיניים, להתחבר לכל גיל שבחוויה שלכם הייתה בו איזשהו טראומה, שהוא מחזיק קיבוץ בגוף שלנו. אוקיי. לשים מוזיקה ופשוט להתחבר לגיל הזה ולהתחיל לדבר ולפרוק את הגיל הזה. אם זה גיל 3, זה גיל 3. דיבור חופשי, זאת אומרת, בכל רם. כן, רצוי לבד בבית, בחדר, בטווח זמן שאף אחד לא מפריע לך, שאת יודעת שאת לבד בבית, ויש לך את החצי שעה, רבע שעה, שעה, שעתיים, כמה שלדעת. ישראל למשל יכול לחזור לגיל 17 ולדבר את המשבר שהיה לו. חד וחלק. ומוזיקה, איזה מוזיקה? כל מה שיכול, אם את מרגישה שמה שתומך בך זה מוזיקה רכה, אז שיהיה רכה. אם את מרגישה שדווקא רוק כבד וגנז אנד רוזס עכשיו זה מה שאת צריכה, אז זה מה שזה יהיה. אם זה יהיה גם וגם, זה מה שזה יהיה. הבנתי. אז זהו, חבר'ה, לעצום עיניים, למחזר איזושהי טראומה שקרתה לנו בימים קדומים, שאחוזה בכל הגוף, לשים מוזיקה, מוזיקה רכה, מוזיקה פראית, כל מוזיקה שעושה לכם את זה, ולהתחיל לדבר, לדבר, לדבר חופשי בעיניים עצמות. כן. בעיניים עצמות, את הטראומה, לדבר, לדבר ולדבר ולדבר ולבכות ולצרוח, וכל דמעה תזכרו משחררת מלא רעלנים מהגוף. וגם לצחוק. וגם לצחוק, חבר'ה! אז סדנת יוגה צחוק. ויצא לכולם. איריס כבר התחילה את סדנת היוגה צחוק שלנו, ואנחנו נתראה כאן בשבוע הבא בשעה 9. שעה 9, בא! רק תיתן לה להתפרע והיא נתפרע.